Sheffield, godinu dana je bio u Sjedinjenim državama na studiju, a pogodak Džamšija. Prije dvije godine Makabi je ovdje u Splitu ostvario pobjedu. Džamšija se sjećate sa 9-6. Pet pogodaka Sretenovića, četiri Savića. To su jedini splitski strijelci u ovih 4,5 minute igre. Chen Lipin. Sam je bio Donald Royal, ex-NBA igrač. Prvi je Džamči sa 6, drugi Royal sa 4. Perasović, fini prodor Perasovića. Odmah je bilo jasno da će to biti 17-14 za splitske žute. Znači Makabija. Izborio se za šut i tu je onda uvijek precizan Doron Džamči. 23-20, opet 3 poena prednosti za Makabi. Naši trice. Žana Tabaka, malo čas, blokada jednom tako velikom igraču kao što je Mercer, sada elegantan prodor, to je 29-26, ušli smo u zadnje 4 minute. Chen Lipin zna iz daljine, 2 puta za redom trice. 2 trice Lipina i misli da imaju, da, odlični postotak šut. Ona trica, pa sa linije slobodnih bacanja. I sada će biti priznat ovaj koš za jedno barem poravnanje do odmora. Koladeh gudes, jofi. 6 nekudot jes legaj gudes. Ve 5 nekudot itron למכבי תל אביב. 41-36. ליפין, מול סרטנוביץ', הטעיה הטובה של ליפין. ליפין מוציא עכשיו לדניאל. יכול בשקט לזרוק וגם לפגוע. לא, אבל רויה יעשים את זה בפנים. מצוין. 46 מכבי תל אביב, 40 לספליט. סרטנוביץ', קוקוץ', לוקח זריקה לשלוש. כדור חוזר של מי? חבל, של פרסוביץ'. שוב קוקוץ', מנסה פעם שנייה. הפעם פוגע. דוני קוקוץ', רק שלא יתחיל להתעורר פתאום. הנה הניסיון המוצלח הזה של קוקוץ', אחרי שהחזיק קודם לכן. קים לידיהם של מכבי. 6 נקודות יתרון למכבי תל אביב, 55-49, מוטי דניאל, קוקוץ' נבזר, ודניאל לא ניצל כבר, אבל הכדור בכל זאת בפנים. 8 נקודות יתרון למכבי תל אביב, 57-49, 9 דקות וחצי לסיום. רסוביץ', אנפל, ג'אמצ'י, תהיה טובה לקוקוץ', לוקח זריקה לשלוש, יש! יופי דורון! 20 נקודות לדורון ג'אמצ'י. 60-55 למכבי תל אביב. קוקוץ'. ליפין עושה עליו עבודה טובה. זהו קוקוץ'. מנסה לבד קוקוץ'. ומצליח. טוני קוקוץ'. יש לו כבר 14 נקודות לקוקוץ', 67-63. אחת מוצלחת מתוך 4 מקו העונשין לדונלד רויאל. אבל זה בפנים. 3 נקודות יתרון למכבי תל אביב, 68-65, והשעון רץ. דקה 1:55 שניות לסיום. לקוקוץ'. ליפין לוחץ עליו, סאביץ' עשה את החסימה, ויש שם עבירה. שישים ושמונה, 65. כדור ראשון מן הקו בפנים של קוקוץ', יש לו כבר 15 נקודות. ועכשיו זריקה שנייה של קוקוץ'. 2 נקודות יתרון למכבי תל אביב. רק נקודה יתרון למכבי. 68-67. עדיין אנפל מנסה לבד כל הדרך וזה בפנים. יופי נדב. 70-67, דקה וחצי לסיום. דקה 1:20 שניות. קוקוץ' לוקח זריקה לשלוש. כדור חוזר של רויאל, מצוין. משאיר אותו לליפין. בשקט, בשקט. 67. עכשיו סרטנוביץ' על ליפין. לאן הכדור הזה הולך מן הידיים של חן? לנדב. פרסוביץ' לוחץ על אנפל.
לפרסוביץ' ארבע עבירות, אלפלד יכול לנצל את זה. הנה הוא מנסה, לוקח את הזריקה, קצר, מרסר מתקן, וזה בפנים. 5 נקודות יתרון למכבי תל אביב, 72-67, אנחנו 47 שניות לסיום. מליני רגע. והכדור עכשיו אצל סרטנוביץ', הולך לנגליץ', נגליץ' פוגע את הזריקה לשלום ופוגע. נגליץ' פוגע, 72-70. השעון רץ, ליפין עם הכדור. הנה סרטנוביץ' מבצע את העבירה על ליפין. תחזיקו אצבעות לכם. 72-70 למכבי תל אביב, 35 שניות לסיום. הקהל של מריש עולמות להוציא אתכם מן הריכוז. חבל. הכדור אצל פביצ'ביץ', השעון רץ. 30 שניות לסיום. פביצ'ביץ' מסמן תרגיל מספר 3. נגליץ', נדב עליו. הכדור אצל קוקוץ', ליפין לידו. לא לתת להם לזרוק. השעון, 15 שניות לסיום. קוקוץ', מול ליפין, מנסה להיכנס. משאיר לפביצ'ביץ'. פביצ'ביץ', 5 שניות השעון הזריקות. 8 שניות, קוקוץ' מגיע את הזריקה, זה בחוץ! הכדור אצל רויאל, הולך לטאפצ'י, טאפצ'י לליפי, 3 שניות, ויש עבירה של, הכדור יצא החוצה, 2 שניות ו8 עשיריות לסיום, והכדור עובר לצפית, על פי השריקה של השופטים, וצפיק אשר מבקש פסק זמן. היגע בכדור. נגליץ', האיש שמוציא את הכדור, הנה אלה פרסוביץ', מול נדב אנפלד, אין שריקה לעבירה, הכדור אצל טאפצ'י, ומכבי תל אביב נשחה רבותיי. 72-70, ואיזה צהלה כאן על הפרקט, ניצחון חוץ גדול למכבי תל אביב בספליט, 72-70. הנה הניסיון האחרון של ספליט, ההתקלות הזאת של נדב, אין שחיקה לעבירה, והכדור מסיים את דרכו בידיים של דורון, ומכבי תל אביב זוכה בניצחון גדול, 72-70. שרף באולפן בתל אביב, קיבלת החלטה קשה, אימור גדול, לשים את חן ליפין על טוני קוקוץ', שחקן של משהו כמו 20 מיליון דולרים, לשש שנים בשיקגו, וזה עובד. תראה, מאמן צריך לקבל החלטות והחלטות קשות, והאמת היא שזה גם התבשל אצלי הרבה זמן. רק לפני, אנחנו ראינו את ספליט מספר פעמים בזמן האחרון, בטורניר האחרון הם הביסו אותנו בסביבות 30 הפרש, באולפן פה נשאלתי אם הפכנו להיות צדק האגרוף של אירופה, אבל לא רציתי בטורנירים האלה לבצע את מה שחשבתי שנזרוק כקלף למשחק. מעבר לזה, מכל מלמדי השכלתי. ואני חושב שמי שמכיר הכי טוב את טוני קוקוץ' זה המאמן שלו היוגוסלבי מליקוביץ', שהוא עכשיו מאמן את ברצלונה. ובאותם טורנירים אנחנו ראינו את ברצלונה משחקת נגדם, וגם במשחק שלפני 3 שבועות בספליט שברצלונה ניצחו, וראינו שתמיד הוא שם עליו שחקן נמוך. ואז התבשלה אצלנו ההחלטה לעשות את מה שלעשות. וכן יש לו הרבה מאוד ניסיון באירופה, כן גם מאוד מאוד מעריץ של קוקוץ', ותמיד הוא נהנה מזה שקוקוץ' מתשלל בשחקנים אחרים, אז ראיתי איך שהוא לא רוצה לתת לקוקוץ' להתעלל בו. בוא נשמע באמת את חן. חן, מה אתה אומר? אתה היית כל כך קרוב אל טוני קוקוץ' שם, וטוב שכל כך קרוב. כן, זה נכון. אני רוצה לציין שלא ידעתי שאני הולך לשמור עליו עד 24 שעות לפני המשחק, ואני חושב שזה באמת היה רעיון טוב, כי יכול להיות שאם הייתי שומע על זה קצת הרבה זמן לפני זה, אז יכול להיות שההתרגשות או שלא הייתה לי כוח אמונה שאני יכול לעשות את זה, אבל זה בא לי בהפתעה. וכשעליתי על המגרש ידעתי שאני אסור לי לתת כבוד לאף שחקן וגם לא לקוקוץ', וידענו שאנחנו צריכים לנצח את המשחק הזה גם בשביל העתיד של מכבי תל אביב, וגם בגלל המצב במדינה כיום. אני רוצה לציין עוד דבר, אפשר. כן, אחד החישובים שלי גם היו לנושא של חן, היה עבר לנו שבוע קשה, גם מבחינת אימונים וגם מבחינת כל זה. וחן הוא האיש, שאמרתי לאלה שהיו סביבי, שחן הוא האיש שהתאמן הכי ברצינות השבוע, למרות שהיה שבוע מאוד מאוד קשה להתרכז באימונים. זה גם כן הייתה עוד סיבה לשחקן שיוכל למשוך אותנו למשחק אחראי ומשחק לחימה, על כל המשמעות של מה שחיכה לנו בספליט. צביקה, אולי שאלה האחרונה, אתם נראים הרבה הרבה יותר טוב, גם במשחק בסלוניקי לפני שבוע, כמובן בספליט. מה בעצם השינוי החשוב שחל בקבוצה? תראה, אנחנו בסך הכל קבוצה די חדשה וצעירה, וספגנו הרבה מאוד הפסדים במשחקי חוץ, ומשחקי חוץ הם משחקים קשים מאוד. כולם חושבים שקל מאוד, זה קשה מאוד לשחק בחוץ. אנחנו למעשה כרגע כבר לא שחקנו ביד אליהו קרוב לחודש, זה בבית שלך. אבל משחק למשחק מבגר אותנו, ונוסף לכך, אחרי ההלם שהיה בברצלונה, כשהתחיל כל מצב החירום הזה, לאט לאט, גם באריס וגם באיגופלסטיקה,
המצב החירום הכניס אותנו למין ריכוז כזה ומין רצון, שאנחנו יודעים שבאמת כל העם יושב ורואה אותנו בטלוויזיה, מנסים לעשות את המקסימום, לא תמיד זה יכול לצאת אל הפועל. כבר השבוע מחכה לנו משחק קשה מאוד בלברקוזן, שהיא אחת מהקבוצות הטובות בבית הגמר, אבל אנחנו מבטיחים שננסה לעשות את המקסימום, אבל אנחנו רוצים להיות בבית. תודה רבה על כל מה שאתם עושים, ותודה שבאתם לאולפן, חן ליפין וצביקה שרף.